אם זה חשוב, מה שיהודים בחו"ל חושבים על ישראל? בטח. הדעות שלהם זה חשוב? בטח. אבל נגיד שהם נגד ביבי, או נגד... אני אסביר לך את זה, זה התגובה שלהם, מה שהם מחליטים, אנחנו מדינה דמוקרטית. אבל כאילו אתה לוקח את מה שהם חושבים? כאילו... מה זה לוקח את מה שהם חושבים? כל אחד והדעה שלו, אנחנו מדינה דמוקרטית. נגיד שהרוב היהודים באמריקה חושבים שזה שיש לנו יהודה ושומרון זה טעות. נגיד. יהודה ושומרון זה טעות? כן. לא, יהודה ושומרון זה לא טעות. נגיד שהם חושבים ככה. שהם יכולים לחשוב מהיום עד מחר. יש לנו אוקיי, נו. ממשלה והוא מחליט. אז אכפת לך אבל מה שהם חושבים, אבל אתה לא לוקח את זה. לא לוקחים את זה, תלוי לאיזה קטע הם לוקחים את זה. כל אחד והדעה שלו, אותו אני אגיד לך את זה. אם זה משהו שמתנגד לדעה שלך, זה מה שאני מתכוון. כל אחד והדעות שלו, זה מה שאני יכול להגיד. סבבה. Do you care about the opinions of Jews outside of Israel? About their opinions of Israel? Do I care? No, not really. Honestly, speaking, because I don't know. They're not here, so. Okay. So somebody tells you a political opinion from their Jewish American, and they say whether you agree or not doesn't really matter. You're kind of like you don't live here, so. Yes. Okay. Do you care about the opinions of Jews who live outside of Israel? Like, I think so. If they have power like the Americans, so I think we should, should ask their opinion. If I care, Like meaning, who do you vote for? here. Let's get personal now. Here, Yair Lapid. Okay, so let's say they hated Because I don't have opinion, Yes, no opinion. No opinion, Yair Lapid. So let's say the American Jews tended to hate Yair Lapid, think he's an idiot, and they were against all of his policies. Would you still care? He has no policies. No, I don't think so. No, So you wouldn't care what they think. You would only care if they reinforced your opinion. because their opinion is a bit, you can see from far away what you can see here. So I don't know if their opinion... Meaning they don't have the experience of what it is to live in Israel day to day. it's How are they going to really know what they're talking about? Yeah, it's another point of view. But still, they have power. So even though I don't care, I know they have a lot of influence. For example, now... Also, I think the Jews is in the States is in the left side. Always. No. Republicans... But when we're talking about politics, I think you ask the wrong man, especially in English. אז אם מעניין אותך או אכפת לך הדעות של יהודים בחו"ל. כן, מאוד. מאוד? כן. אפילו נגיד שהם היו הכי הפוך ממה שאת, הפוליטיקה שלך. כן, כי הם לא מודעים למה שקורה פה, הם לא יכולים לתת תשובה למשהו שהם לא יודעים מה קורה פה ואיך זה מתנהל. הם יושבים רחוק, הם לא יכולים להעביר ביקורת על אף אחד. אוקיי. אז למה זה, כאילו, למה אכפת לך? כי הם מוצאים אותנו בצורה לא נעימה, כאילו שאנחנו הלא בסדר. ואם אתה רחוק, אתה לא יכול לדעת אם אנחנו נחמדים למישהו או לא נחמדים למישהו. תבוא, תגור פה קצת, תנסה לבנות חיים פה, ואז לראות, ואז לשאול את השאלות ולקחת דעה מהצד. אתה לא יכול לבוא ממשמועות או מהטלוויזיה לקחת ולתת דעה. אתה צריך לבוא, לחיות פה ולראות, ועובדה שהרבה שעושים עלייה ומשנים את הדעות שלהם והם נשארים לגור פה או חוזרים והם כבר הולכים עם דעה אחרת. אז צריך לבוא ולראות, כמו שאני אין לי דעה עליהם, הם לא יכולים שיהיה להם דעה עליי. אכפת לך מה יהודים חושבים על ישראל, יהודים בחו"ל? זה טוב על התדמית, כן, ברור. אכפת לך? כן? אם הם חושבים שאתה פשיסטי, וביבי פשיסט, אוקיי. והוא צריך לנצל אותו, ככה היהודים חושבים. נו, זה לגיטימי? כל אחד דעתו האישית, מה זאת אומרת? כן? אתה מקבל את זה? מדינה חופשית, לא? מדינה דמוקרטית. אבל הם לא אזרחים, כל אחד הם יכול יהודים להחליט בחו"ל. מה שהוא רוצה. כל אחד בדעתו האישית. אז זה לא מפריע לך. לא מפריע לי.
אני לא אחראי על כל העולם, ולא כל העולם אחראי עלי. אין לי בעיה, כל אחד יחשוב מה הוא רוצה. אכפת לכם מה יהודים בחו"ל חושבים על כאילו הדעות שלהם? דעות בקשר למה? נגיד פוליטיקה. מה חושבים על המדינה אנחנו שלנו? חושבים על המדינה שלנו? אכפת, אבל לא הייתי לוקח את זה כמשהו להיאחז בו. מה אכפת לכם? לא, למה אכפת לכם? תכלס אכפת לי רק עם יהודים. בתכלס, אני אומר. בתכלס? אכפת לך מה? אכפת לי כי עם יהודים. בגלל שהם יהודים? כן. אני חושב אוקיי, שפשוט... אבל למה? רגע, למה? נתרכז בזה, למה? מה זה משנה? שאלה טובה. בסדר, נו, תורך. אני חושב שפשוט הדעה שלהם יכולה כאילו להשפיע הרבה על מה חושבים עלינו בעולם. עכשיו, לא באמת אכפת לי מה הם חושבים, לפעמים אבל זה חשוב איך שהם מייצגים אותנו נכון. זה לא כזה, זה לא יכול יותר מדי להשפיע, אבל הם מייצגים את העם שלך, הם מייצגים את המדינה שלך. זה שונה. כן, אבל אנשים מסתכלים על זה... דברים שונים לגמרי. זה דברים שונים שאנשים כאילו ממש מחברים ביניהם היום, כאילו... ממש, מה? ממש משלבים ביניהם, כאילו, העם והמדינה. מתייחסים לזה אותו דבר, כאילו, אז אוקיי, אז מהמבט שלהם זה אותו דבר, עם מדינת ישראל זה הנציג של יהדות. נכון, כן. אז למה אתם לא מתנהגים כמו יהודים? הם היו טוענים. עם כל הכיבוש והביבי והמלחמות תאמין לי שאני לא מסכים עם הדרך התנהגות הזאת, ואני גם כרגע... כן. האוכל של... אולי תקרבו את זה לכאן, לא לשם, בכיף, כי הם בכיף. יפחדים. מה דעתך על הדעות של יהודים בחו"ל? זאת אומרת שנגיד שיש הרבה יהודים שהם נגד מה שקורה בשטחים, או נגד ביבי. אכפת לך? אכפת לי מאוד. אני חושבת שמאוד קשה ליהודים שגרים בחו"ל להבין מה שקורה באמת במדינת ישראל. מה שמראים שם בחדשות ובתקשורת זה שונה לגמרי מהמציאות. ובתור אחת שמטיילת הרבה בחו"ל, אני יכולה להבין למה הם חושבים בצורה כזאת. אבל אם היה באמת אכפת להם ממדינת ישראל, מהקיום שלה, בין אם מדובר במדינה דמוקרטית ובין אם מדובר במדינה יהודית, הם היו צריכים לבוא לכאן ולחיות כאן תקופה מסוימת כדי להבין בדיוק מה קורה כאן. אני מעריכה שהיהודים שלא נמצאים באותו קו פוליטי מרכז ימינה, הם פשוט מנותקים מהמציאות לחלוטין. ואם הם היו מגיעים לפה לתקופה של שבועיים, 3 או חודש לפחות, והיו מרגישים על בשרם מה זה להיות ישראלי, אני בטוחה שהשקפת עולם שלהם הייתה משתנה לחלוטין. פשוט נוח להם לגור בשמה, ואתה יודע, תמיד שמה, זה נראה אחרת מאשר שאתה כאן, זה לא יעזור. יש דוגמה שנתקלת בו? שמישהו אמר לך משהו, ואמר, סליחה, זה לא ככה. פחות מדברים איתי על פוליטיקה כשאני בחו"ל, ואם כן, אז אני מאוד משתדלת לייצר תדמית של באמת, של מדינה שהיא מאוד דמוקרטית, שנותנת באמת, אפשר להביע פה דעה ולא משנה מאיזה מגזר אתה, ושהפוליטיקה בישראל בעצם מורכבת מרוב של אנשים שהם מבינים את המציאות על כל המורכבות שלה בעצם. ומאוד חשוב להבין שמה שאנחנו עושים פה זה לא מה שמראים בטלוויזיה. כשיש לך דברים, חברות כמו בצלם, כמו שוברים שתיקה, שלוקחים בדיוק את הנקודה הקריטית שבה החייל, אני לא יודעת, לקח לו בעוצמה מהיד את הזה, הם לא מראים את כל התהליך, מה קרה לפני זה, שניסו לרצוח וניסו לדקור וניסו זה, הם לוקחים את זה, זה ערוך בצורה מאוד מגמתית, וזה מובנה על מנת ליצור איזושהי תדמית שלילית לישראל בעולם. אני יכולה להבין אם מדובר במוסלמים או באנשים שלא מכירים את מדינת ישראל, אבל יהודים וישראלים לשעבר שפועלים בצורה כזו, אני חושבת שזה תעודת עניות בשבילם, לא בשבילנו. אנחנו עושים את המקסימום כדי שתהיה לנו מדינה נהדרת, לגור בה כולם ביחד. מי זה הכולם? ערבים ויהודים מתכוונת? ערבים ויהודים ודתיים וחילונים, והבעיה שכל קבוצה פה, אתה יודע, מנסה למשוך יותר לכיוון אחר. במקום שיהיה קצת יותר מאוחד ומלוכד, אז זו הבעיה האמיתית. אבל זו לא בעיה כזו גדולה. מדינת ישראל היא מדינה נהדרת, והיא המדינה הכי יפה, הכי טובה והכי איכותית שאפשר לגור בה אי פעם. אפשר ללכת לבקר במקומות אחרים, אבל אין כמו מדינת ישראל לגור. האם חשוב לך
מה שיהודים בחו"ל חושבים על ישראל, מה או שיהודים הדעות שלהם, של היהודים? כן, בחו"ל, לא פה. כן, זה חשוב לי כי אני חושב שהם הפנים שלנו בחו"ל. כאילו הם שם אולי בשביל קצת לסנגר עלינו מול כל השנאה שיש כלפינו בעולם. אז כן חשובה לי הדעה שלהם, חשוב לי שהם יבינו מה קורה פה. לא, אבל נגיד שהם לא מסכימים עם ביבי, והם לא מסכימים עם אף אחד בצד הימין, נגיד שיש דבר כזה. בסדר גמור, גם אני לא מסכים עם ביבי. בסדר, אבל הם אומרים, אתם עושים לנו בושות, כאילו, ישראל. זה חשוב לך שהם אומרים את זה, כאילו, אז כדאי לישראל להשתנות? אני לא חושב שישראל צריכה להשתנות בגלל הדעה שלהם, אני חושב שהם צריכים אולי יותר להבין מה קורה פה ולא להיות ניזונים מהתקשורת, או... כי לפעמים יש תחושה שהם לא באמת מבינים מה הולך פה עד הסוף, והם לא באמת מבינים איך השטח ואיך הדברים באמת עובדים. הם רואים משהו ונצמדים אליו, כאילו, בתקשורת. אז כן, חשוב לי שיבינו לעומק את הבעיה פה, כי אני חושב שהבעיה הכי גדולה של ההסברה הישראלית זה שהם פשוט אנשים לא מבינים, אין להם מושג, הם רואים ילדים שנפצעים או נהרגים, וזהו, כאילו, הם לא בוחנים, הם לא מבינים מה הולך מתחת לפני השטח ולמה זה בכלל מגיע למצב הזה. אז כן, אני חושב שהדעה של היהודים בעולם חשובה. יותר חשוב לי פחות חשוב לי שהם כאילו יסנגרו מאשר שבאמת יבינו בעצמם, כי הם חשובים לי, לא חשובים מה העולם. כאילו העולם, לא משנה מה אנחנו עושים, תמיד יהיה מי שישנא אותנו, ותמיד יהיה מי שירצה להשמיד אותנו, ותמיד יהיו אנשים שלא יאהבו אותנו, אין מה לעשות, זה ככה, כל השנים, כל החיים, מדורי דורות. זה משהו שיהיה קשה לשנות. ואני חושב שגם זאת הבעיה שהעולם לא מבין, לא באמת יש פרטנר לדבר איתו על שינוי, כאילו... הפרטנרים עם פלסטינאים או עם ערבים. אין באמת פרטנר כי... המלחמה שלהם היא מלחמה של דת, היא מלחמה שזה מושרש אצלם. זאת אומרת, השנאה הזאת, או הקיצוניות הזאת ליהודים, זה משהו שמושרש אצלם מדורי דורות, כאילו, ולא משנה באיזה אופן, המטרה שלהם היא כביכול להרוג את היהודים, או לגרש אותם, או שלא יהיו פה. לא משנה אם תהיה להם מדינה, לא משנה, תיתן להם הכל עכשיו, והם ימשיכו. זה לא משהו שתיתן להם מדינה, אז הם יתעצמו, והם יוכלו להילחם בנו כמדינה. הם לא ירגעו, זה לא משהו שיביא לשלום. אנשים יכולים תיתנו להם מדינה, אז יהיה שלום, זה לא המצב. כאילו, נתנו להם עשרות פעמים את האופציה, ורצינו להקים מדינה, ונתנו להם שטחים, וברק נתן להם הכל, והם לא הסכימו, כי הם לא באמת רוצים את זה. יש להם מטרה אחת, והיא להשמיד את היהודים. גם אצלם בקוראן רשום שצריך לשרוף את היהודים עם החזירים והקופים, כאילו דברים מאוד מאוד קשים כתובים על היהודים בקוראן. וזה מלחמת דת, אנשים לא מבינים את זה, זה מלחמה זה אסלאם מול יהדות, וזה משהו שהוא שנים, זה כאילו אולי פרימיטיבי, נשמע פרימיטיבי, אבל זה המצב. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, the people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.